היום בעזרת השם רציתי לתפוס נקודה בחינוך. הרבה פעמים קורה שאתה מסתכל על המציאות ואתה פתאום מגלה, בוא נה תשמע, יש פה יסוד חינוכי לחיים. אתם זוכרים מה שהיה בשמחת תורה? איזה כאב. החמאס נכנסו בבום. בשש וחצי בבוקר קיבלנו את הזעקות הראשונות. הם נכנסו במסה של 3,000 מחבלים, ולא הייתה תגובה. לא הייתה תגובה, לא הייתה תגובה, לא הייתה תגובה. אנשים היו לבד, בודדים במערכה, הורים, אבות, אמהות, ילדים, ילדות. זוועת עולם. במשך יומיים עוד מחבלים הסתובבו בתוך ארץ ישראל, חופשי, ומניהלו קרבות, שמרחם עלינו. ואז, גם אז עדיין לא הייתה תגובה. ואז הייתה ישיבת קבינט, ועוד ישיבת קבינט, ועוד ישיבת קבינט. ואז התחילו לגייס את הצבא, ועוד יום. ועוד יום ועוד יום, והחיילים שלנו במשך קרוב לשלושה שבועות שעמדו מחכים להוראה מתי אנחנו נכנסים לעזה. ואכן ברוך השם, אחרי כך וכך שבועות, סוף סוף ביידן נתן לנו חיבוק, ביידן נתן לנו נשיקה, וקיבלנו אישור, ויוצאים לקרב, נכנסים לעזה, ופתאום גל אנטישמיות, כל העולם נגדנו. רבותיי, יש פה משהו פשוט. צריך להקות בברזל כשהוא חם. אבל אם אתה שותק, לא מגיב, לא מגיב, לא מגיב, לא מגיב, לא מגיב, עושה ישיבות קבינט, ישיבות, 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 אחרי שלושה שבועות אתה מתחיל להגיב, זה כבר לא מריח טוב. זה לא זה. כבר האוכל התקלקל. בישלת חמין, עשית בשר, תאכל. לא מבשלים חמין ומכניסים למקפיא, בעוד שלושה שבועות נוציא את זה להפשרה. לא, צריך אוכל טרי. צריך טיפול במקום, לא לחכות, לא להמתין, תגובה במקום. וזה יסוד חינוכי. ילד מתחצף לאימא. האבא מסתכל, שותק, שותק. הילד מסתכל על אבא, איפה התגובה? תגובה. אין תגובה. בינתיים האבא והאימא דנים, עובר שבוע, שבועיים, ההורים דנים מה להגיב על החוצפה של הילד. ואז הם הגיעו למסקנה שאנחנו לא ניתן לו השבוע לשחק באופניים. אחרי שבועיים של דיונים. האבא יוצא מהחדר, מהקבינט המשפחתי, ובא לילד בהודעה רשמית, החלטנו אני ואימא בעקבות החוצפה שהייתה לך, שאתה לא תצא שבוע לשחק באופניים. על מה אבא? על מה? מה עשיתי? לא, אתה לפני שבועיים התחצבת. אבא, תגיד לי, אתה רציני? מה היה לפני שבועיים מת? אני כבר שבועיים ילד טוב, עכשיו נזכרת להעניש אותי על מה שעשיתי. אבא, כבר מזמן חזרתי בתשובה, אבא, אני לא מבין אותך. עכשיו תהיה התקוממות, עכשיו הילד לא יקבל את זה, עכשיו הוא לא יבין מה אתה רוצה ממנו, הוא יגיד לך שאתה סתם, הוא הספיק לשכוח מזה, הוא כבר לא מבין מה אתה רוצה. הוא לא יבין, הוא לא מבין אותך. אבל כשילד יתחצף, ומיד סמוך ונראה, תוך כדי החוצפה, ישר, אנחנו נותנים תגובה, לא מתוך עצבים, אבל במקום יש תגובה, הילד מבין, הילד מקבל, הילד קולט, מגיע לי, התחצפתי, הנה אני משלם. וואו. בואו תראו איזה אנטישמיות יש בעולם. למה? למה?
כי אתה עכשיו מצטייר סתם בתור איזה נקמן. סתם. מה, בגלל שהתקיפו אותך לפני חודש עכשיו התעוררת? מה, איפה היית עד עכשיו? בוא! אם אנחנו היינו מגיבים במיידי, במקום. אתם יודעים מי לימד אותנו את היסוד הזה? בוא אני אגלה לכם. שרה אימנו. ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. מה זה מצחק? ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה. היא ראתה אותו מצחק, היא נותנת תגובה, גרש. רגע, רגע, רגע. מה זה מצחק? אומר רש"י, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. לא הבנתי. אם מצחק הכוונה היא עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה שלוש עבירות חמורות. אז למה התורה קורא לזה רק מצחק? מצחק זה נשמע כאילו משהו קטנצ'יק, חמוד כזה. לא, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. זה שלוש עבירות חמורות, הלו. זה לא מצחק. התשובה היא, שרה אימנו קלטה שבמצחק של ישמעאל יש את השורש. זה לא עבודה זרה ממש, זה לא גילוי עריות ממש, זה לא שפיכות דמים ממש, אבל כבר פה אני קולטת את הניצנים, ומיד היא נותנת תגובה, גרש את העם. אני לא מחכה עוד שנייה אבל. שרה אימנו מלמדת אותנו, א', תן תגובה במקום, ב', אל תחכה שזה יתפתח. תתפוס את זה כשזה עוד בניצנים. מצחק, עבודה זרה, איפה, איפה? ניצנים, שורשים, זה הגרעין. זה הגרעין המצחק הזה ששרה מזהה פה, מזה צומח עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. מזה, מהמצחק הזה. אז אני תופסת את הגרעין, וכבר עכשיו אני לא מחכה שהנחש יגדל ויהיה לי נחש קוברה של 10 מטר. לא, לא, לא. כשהוא רק, אני רק קולטת שהוא עוד בתוך הביצה שלו, אני כבר מפוצצת אותו. גרש את האמה הזאת. שרה מלמדת אותנו, תטפל במיידי. לא להמתין, לא ממתינים. עונש צריך להיות כאן ועכשיו, כי אז הילד קולט, הבנתי, נכון, מגיע לי, לא התנהגתי יפה, התחצפתי, דיברתי לא יפה לאמא, דיברתי לא יפה לאבא, נתתי מכות לאחותי, נכון, נכון, מגיע, נכון. אבל אם אתה עכשיו לא מגיב, אתה נותן לדברים שהות ועוד שהות, התבשיל מתקרר, ואז לאכול את זה קר זה כבר לא טעים. לא יבינו אותך, אומות העולם יפתחו עליך כזה פה גדול, כי לא הגבת בזמן. זה יסוד חינוכי ממדרגה ראשונה, שבחינוך צריך לתת את התגובה כמה שיותר סמוך לאירוע, ולא השהיות. כי ברגע שאתה עושה השהיה, אפילו החניך עצמו כבר לא מבין, בוינה, מה עשיתי? שכחנו מזה. בוינה, מה, זה לא נגמר? זה שרה אימנו לימדה אותנו. ואת זה אנחנו רואים כאן בחוש. תראו את המצב שלנו, כבר מדברים על הפסקת אש, כבר יש אנטישמיות בכל העולם, כבר מדברים עלינו. למה? למה מדברים? מה, אסור לנו להגן על עצמנו? מה, אנחנו צריכים להיות למרמס? לא הבנתי. התשובה היא, איזה הגענו על עצמנו? כשעשו לך את זה, ישבת בשקט, חיכית 3 שבועות, אז תחכה עוד 3 חודשים. אתה יכול לחכות, אנחנו רואים שאתה עושה ישיבות קבינט, תעשה עוד כמה ישיבות קבינט. תחליט שנה הבאה. רבותיי, בואו נלמד מהמציאות הכואבת, את היסוד האלף בית, בחינוך, בלחימה, לתת תגובה במיידי. כמובן,
יישוב הדעת, רגיעות, אבל ההמתנה וההשהיה והמריחת זמן פועלת אך ורק לרעתנו. שנזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו תמיד את השכל ואת ההבנה, לתת את התגובה במקום ובשעה הנכונה, אמן כן יהי רצון.